שלום. יש לנו נטייה להאמין שאנחנו איבדנו מגע עם הטבע, שאנחנו כבר לא יודעים מה טוב לנו, שהאינסטינקט הראשוני הזה עבד לנו לנצח. לעומת זאת אנחנו מאמינים שלבעלי חיים עדיין יש את האינסטינקט הזה, שהם עדיין יודעים מה טוב להם, מה טבעי, מה נכון לעשות. לדוגמה כלבים. כלב מגרד את הקיר ואז מלקק אותו, את הסיד, את הטיח, את המלט, מה שזה לא יהיה. אנחנו אומרים, הוא יודע מה הוא עושה, הוא צריך סידן. כשהם אוכלים קאקי, והם עושים את זה, שלהם או של חתולים, אנחנו נגלים, אבל אומרים, הם יודעים מה הם עושים. הם כנראה חסר להם ויטמין B. כשהם אוכלים את העשב הירוק הזה, ואז נעמדים על המקום, ויש להם הבעה מוזרה כזאת בעיניים, ואז הם מקיים, אנחנו אומרים, הם יודעים מה הם עושים. זה טוב להם, זה טוב לעיכול. אז מה שאני מציע הוא כזה דבר. פעם הבאה שאתם רואים חבורה של צעירים בגן המשחקים או בפארק מקיים את נשמתם מאלכוהול, תעזבו, הם יודעים מה הם עושים.